קשור לפורים. האם אפשר לצרף שיקור למניין? בדף יוד, עמוד בית, שתה רביעית יין על יורה. אמרו הפוסקים, על יורה באיסור והיתר. זה פירוש על יורה. אבל דיני ממונות הוא יכול להורות. שולחן ערוך, חושן משפט. מסביר האורים ותומים, כי ממילא דיני ממונות צריך שלושה. אז אם אחד שיקור זה לא בעיה. נפקא מינה אומר, אם זה דיין מומחה שדן לבד, הוא שיקור, הוא לא יכול להורות. אבל זה לא כתוב בשולחן ערוך, והוא מודה שזה חידוש. של הבית. כמה זמן הוא לא יכול להורות? זמן על כמה יין הוא לא יכול להורות? רביעית. רביעית, 86 סמק, בגמטריה כוס. כוס פלסטי חד פעמי רגיל כזה, זה 180 סמק. אז חצי זה בערך, זה רביעית. חזון איש, 150, בגמטריה כוס עגום. אבל סוגיה דה אלמה, כשיטת הרב נאה, מה שנקרא, 86 סמק. כמה זמן? זמן הילוך מיל. מיל זה בערך קילומטר. זמן הילוך מיל, שלוש שיטות, 18 דקות, 24 דקות, 22 וחצי דקות. סוגיה דעלמא, 18 דקות. למשל בין השמשות, 3/4 מיל, 13.5 דקות. או זמן הילוך מיל, או שינה. אם הוא שתה הרבה יין, לא רביעית, אלא המון המון המון, אין גדר, אלא שיחוש שההשפעה קלטה. עכשיו, יש ימים של שמחה, פורים, חגים, סעודת מצווה, ששכיחה שכרות. אומר הרשב"א, סימן רמז, אסור כל היום. אבל אולי הוא לא שיכור, שכיחה שכרות. וכן כידוע, ברכת כהנים במוסף ולא במנחה. חשש שכרות, אבל הוא לא שתה, דין כללי. אלא אם כן זה יום צום, אז אפשר, כי אין שכרות. מתי ביום צום? במנחה קטנה. ולמה לא במנחה גדולה? שלא יתבלבלו. אף על פי שהחזון איש פסק שביום צום אפשר גם במנחה קטנה. סוגיה דעלמא, רק במנחה
קטנה. זה נלמד מכהנים. ברכת כהנים נלמד מכהנים. כי כהנים אסור לשתות יין. יש אומרים שזה חטא נדב אביהו. לשרתו ולברך בשמו יין ושחר על טשט. עכשיו, שאלנו שאלה להשלים למניין. קודם להתפלל. כדי להתפלל צריך כוונת הלב. שלי סיבות למה שיקור לא יכול להתפלל. א', צריך כוונת הלב. ב', הוא עומד בפני מלך. נפקא מינה, צירוף למניין. אם זה עניין של כוונת הלב, זה בסדר. יכול להצטרף למניין. כי הוא רק צריך לענות אמן. אז מה הבעיה? אפילו מתנמנם, הרי מצטרף למניין. אבל אם הטעם הוא עומד בפני מלך, הוא לא יכול להצטרף למניין. כף החיים ראשון, כוונת הלב, ולכן הוא מצטרף. משדברה שני, עומד בפני מלך, ככה לא עומדים בפני מלך. לכן, אינו מצטרף. עד כאן על פורים. מותר ללמוד הלכות פורים אחרי פורים. כן. כולל הסדר ששכיח שיפוט, כאילו שהרבה שותים, אז גם על יורד. כולל הסדר ששותים ארבע כוסות. נכון. נכון. גם לא, בן אדם שנמצא עם, כולל הסדר עם סיר שהוא צריך לדעת אם... נכון. אמרנו פורים, חגים, סעודת מצווה, נשריך השיחות. אבל כמובן, בליל הסדר לא להיות שיקור. אבל אי אפשר לדעת. איך? אפשר לנחם. מי שנהרג לו מישהו עכשיו או זמן אחר. תשובה, אין לזה תשובה. זה מה שנקרא אמת קנויה. אמת קנויה הכוונה, אדם א', שואל אדם ב', מה לומר לאדם ג'? זה בסדר, דברים טכניים. המחשב שלי נתקע, מה לומר לו, שילחץ פה ושם. אבל דברים אנושיים, נפשיים, רגשיים, אין אמת קנויה. אז איך יודעים איך לנחם? אפשרות א', מכירים היטב היטב את האדם הזה ויודעים מה מדבר אלי בו. אפשרות שנייה, מקשיבים לו. מקשיבים, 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 ועל ידי זה יודעים מה לומר. אכן, אסור למי שמנחם לדבר לפני שאבל מדבר. ראי יוב, פרק א', שתקו שבעה ימים ולא דיברו. יש מקילים שאם האבל אומר, איי,
נהנח. הוא מכשיר לדבר. לפעמים הוא לא רוצה שידברו. זה מטריד אותו, מבלבל אותו, מציק לו. הוא רוצה להיות עם עצמו. אז צריך אישור שלו לדבר, ואז גם יודעים מה לדבר. הוא מעשה, ולפעמים ספר קהלת, דימת העשוקים ואין להם מנחם. הוא עשוק ואין מה לנחם. לא שבמרומים אין נחמה. ודאי שבמרומים יש נחמה. אבל אנחנו לא יודעים את הנחמה. דימת העשוקים ואין להם מנחם. פעם הלכתי לחום אבלים, אדם צעיר שאשתו נרצחה על ידי מחבלים. ישבתי מולו, הוא בכה. בכה, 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 בכה. ישבתי שעה, והוא בוכה. אחרי שעה קמתי, אמרתי, המקום ינחם אותך. אמר לי, תודה רבה, שהקשבת לי בוכה. זה עזר לי הרבה. הוא לא רצה דיבורים. הוא רצה שיקשיבו לבכי. אמנם יש אנשים שמת מישהו זקן, שידעו שימות וכולו, ניחום אבלים הופך לקרקס. מדברים, מפטפטים, מקשקשים, צוחק. זה לא שייך. יכול להיות שהוא לא כל כך בוכה. כי אביו היה בן 93 והיה חולה 3 שנים והקדוש ברוך הוא שם קץ לייסוריו. בכל זאת, אבל זה לא קרקס, זה דבר רציני. עד כאן ניחום אבלים. מה הגדר של ביטול תורה? אין לזה גדר. קשה מאוד להגדיר מה זה ביטול תורה. אם אדם אוכל ב-30 דקות, מה שאפשר לאכול ב-20 דקות, אבל הוא אוכל לאט, זה ביטול תורה. אדם צובע את הקיר. למשל פה בישיבה, הצבע מתקלף. רק אף אחד לא שם לב. אבל אחד שם לב בבית, רוצה לצבוע את הקיר. זה לא ביטול תורה. אבל בשביל שמישהו אחר לא אכפת לו. אחד צריך לטייל, כדי להתאוורר. כמה לטייל, כמה. קשה מאוד להגדיר. אף על פי שיש פוסקים שאמרו, לא זוכר בשם החזון איש, פחות מ-10 דקות זה לא ביטול תורה. תלמיד ישיבה מפטפט עם חבר שלו על דברים של מה בכך, פחות מ-10 דקות זה לא ביטול תורה. זה חידוש. במסכת ברכות דף ה, בא רבי סורין, יתלה, יפשפש במעשיו. זה אולי עונש. פשפש במעשיו ולא מצא, יתלה בביטול תורה. קושיה, בביטול תורה זה לא עבירה? אין היה. קשה להגדיר ביטול תורה. אם קשה להגדיר ביטול תורה, אז מה זה יתלה בביטול תורה? מה זה הגדר של ביטול תורה? תשובה. יכול להיות גדר מאוד רחב שזה לא ביטול תורה. הוא לא יושב מול הטלוויזיה, מסתכל אבנים.
אבל מזה הוא לא יהיה תלמיד חכם. כמו הסיפור שראש הישיבה שאל, למה אתה לא בא חודשיים? קודם אשתי הייתה חולה. אחר כך הייתי צריך לשמור על הילד. אחר כך התקרה נפלה איזה ואחרי... אמר לראש הישיבה, הכל נכון. אבל מזה לא תצא תלמיד חכם, מהתירוצים. אז אם אדם, הוא מבטל תורה, חסרה לו תורה. הוא לא אשם, אבל אין לו תורה. אז הקדוש הוא מרחם עליו. כדי לזכך אותו, שולח לו ייסורים. התורה מזככת את האדם. מרוממת, מתארת, אבל הוא לא לומד. הוא לא אשם, אבל הוא לא למד. לכן הקדוש ברוך הוא שולח לו ייסורים. אחר כך כתוב, פשפש ולא מצא, זה ייסורים של אהבה. הרמב״ם לא מסכים במורה נבוכים. מה זה ייסורים של אהבה? השם אוהב מישהו ושולח לו ייסורים? זה לא יכול להיות. רב קוק, יש ייסורים של אהבה שאדם יש לו געגועים לתורה וזה שורף אותו, או שהוא עשה עבירה אז יש לו ייסורים. זה הרמב״ם יסכים. אבל זה כבר סוגיה אחרת. מה זה ייסורים של אהבה? כי השם אוהב אותו. אם כן, קשה מאוד להגדיר ביטול תורה. יש אדם גם יכול להלחיץ את עצמו. זה קורה הרבה פעמים לתלמיד ישיבה. שהוא רציני, אוהב את השם, מלחיץ את עצמו. הוא מעשה בישיבה אחרת, מישהו סיפר לי, שהוא לא למד, הוא לא היה רם בישיבה שם, אבל הרבה פעמים היה. תלמיד אחד דילג על ארוחה, ארוחת צהריים. אמר לרם שלו, זה לא נורמלי. למה? ארוחת בוקר. אמרתי לרם שזה לא נורמלי. הרם אמר לו, הוא צדיק. אבל בסוף, הוא גם מרסה פסיכולוג. מרוב לחץ. זה לא תמיד טוב להלחיץ את עצמו. איפה הגבול? מלחיץ את עצמו, מתבטל. קשה להגדיר. הדברים כאלה, גיטין הם ג', אין אדם לומד תורה, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אני נכשל, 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 יודע דברי תורה. בשביל מה אני קשל? תסתכל, ספר הלכה. זה דברים שקשה להגדיר. כמה אני צריך לנוח? טוב, הנוח 8 שעות. מרגיש טוב. 6, נופל. 7, מה שנקרא אצל המתמטיקאים, הערכות עוקבות. עד שאני מוצא את האמצע. אז אותו דבר כאן. איפה הגבול שאדם מלחיץ את עצמו? ואיפה הגבול שהוא בטלן? מנסה, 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 מנסה. אין בזה גדר כללי. תלוי באנשים. ומעשה שסיפרתי על תלמיד שנהיה חולה. בישיבת וולוז'ין. בא רופא, אמר, הוא מלחיץ את עצמו בלימוד. אסור לו ללמוד שנה. מה אמר התלמיד? אמר הנציב, זו פקודה. ולא די. שנה הוא צריך לספר בדיחות. מה? זו פקודה. שנה הוא סיפר בדיחות. היה הולך את כל אחד, שואל כל הבדיחות שלו, מספר לאחרים שנה שלמה. אבל כיוון שהיה אדם מסודר וחרוץ, הוא רשם את כל הבדיחות, שם להם כותרות, סידר להם לפי סוגים, הוציא 3 כרכים. אין מה לעשות, הוא רציני. ספר, הבדיחה והחידוד,
לדוריאנוב. אמנם הוא כתב ביידיש, אבל הפתגם ביידיש זה נשמע אחרת. זה לא נכון. נשמע אותו דבר בכל הספר. אגב, לא קראתי את הספר הזה, מעדיף חומש רשי, אבל יש לו שם הקדמה מאוד כבדה על תפקיד ההומור. אז לפעמים אדם מלחיץ את עצמו. לפעמים הוא מרמה את עצמו שהוא מלחיץ את עצמו, והוא לא מלחיץ. ולפעמים הוא מרמה שהוא לא מלחיץ, הוא כן מלחיץ. הוא מעשה בתלמיד, ישיבת מרכז הרב, שראשי תיבות של שמו שין א', שהלך לקופת חולים, זה ממש ממול. אמר לו רב ציודה, למה אתה הולך לקופת חולים? אמר, אני מרגיש רע. אתה ישן אחרי הצהריים? לא, תישן. אבל זה ביטול תורה? הוא לא יודע מה זה ביטול תורה, רב ציודה. תישן. אז ישנתי חצי שעה, וכל הבעיה נעלמה. זהו. אז לפעמים אדם צריך לישון אחרי הצהריים. זה תלוי באנשים. יצא שביטול תורה זה דבר שקשה להגדיר. אבל אדם צריך להתאמץ במיוחד. לא לעסוק בהבלים. סוגריים. האם אישה מצווה על ביטול תורה? כי הרי מאיפה לומדים ביטול תורה? שנאמר, ודיברת בם, חז"ל, בם ולא דברים בטלים. אבל האישה, היא לא חייבת בדיברת בם. אז אולי היא מותרת בדברים בטלים? תשובה לא. למה? כי דברים בטלים זה דברים בטלים. זה לא קשור. כן, תורה, לא תורה. זה אבלים, זה שטויות. לא אמרנו ביטול תורה, דברים בטלים. יכול להיות שהיא מטיילת או משהו, כן. יש ביטול תורה גם באיכות ולא בכמות? כן. אורות התורה, פרק ז', ביטול תורה באיכות. הוא יכול ללמוד בעמקות, והוא לומד שטחי. זה לא בסדר. לפעמים אדם אין לו כוח ללמוד בעמקות. זה בערב, הוא עייף. טוב, תקרא תנ"ך עם מצודות, שזה לא מצריך מאמץ. אבל, זין ב', ביטול תורה נחשב לכל אדם כפי מדרגתו, ומי שיכול לעלות במחשבתו למדרגה גדולה, והוא מתעצל ומתפחד, הוא מואס במעלתו העליונה, הוא מניח את עצמו למטה, הרי הוא מואס את תורת השם הראויה לו. בסוף יש מקורות. כל המתעצל מן התוספת, ואפילו היה חכם גדול, הוא מבטל עשה של תלמוד תורה. תשובת הרמב״ם לרבי יוסף אבן גבר. אז זה יכול להיות. השריר, כשהמוח זך ללמוד דברים עמוקים, קשים, כשהמוח מתחיל להיות חלש, בינוניים, בלילה אדם כבר אין לו כוח הרבה פעמים. ילמד תנ"ך. מה זה לא זלזול? מה זה לא זלזול? מה זה קשור זלזול? זה מצריך פחות מאמץ. טוב. אם הוא ילמד עכשיו בעמקות, זה יעייף אותו. כן, אחר כך.
ואם הוא לא ילמד בעמקות, אז? אז הוא ילמד עכשיו דברים קלים, והוא יוכל גם ללמוד אחר כך. ללמוד אחר כך? יהיה לו כוח גם ללמוד אחר כך. ללמוד אחר כך, או ללמוד אחר כך דברים עמוקים? אדם צריך ללמוד דברים עמוקים, אחרי זה ביטול תורה. חייבים ללמוד עמוק. כמה שאדם יכול, הוא צריך ללמוד עמוק. כביכול טוב. ולא, זה מה שקראנו עכשיו. הוא יכול להחליט אם הוא לומד עמוק, אחרי הצהריים, או בבוקר. זה כבר החלטה שלו, אבל ודאי שהוא חייב ללמוד עמוק. על פי רוב, ראשו של אדם יותר פנוי בבוקר ובהתחלה מאשר אחר. מסכת ברכות, איפה זה? יש שם מגדרים. מרוב עמקות אני לא מוצא את הדף. יש שם גדרים של לימוד תורה. אגרא דשמטתא סברא. השכר של הלימוד זה שאומר סברות. כפי כוחו. כמה שהוא יכול. מה שנקרא בימינו לימוד בעיון. ושיננתם לבניך שיהיו דברי תורה שנונים בפיך. שאם ישאלך אדם שאלה אל תגמגם ותאמר, אלא תאמר לו. אז כמה שאדם יכול, הוא צריך לשבור את הראש, ללמוד בעיון. גם ילד, כמה שאפשר. טוב, משום מה אני לא מוצא. טוב, כן. אם אדם יכול ללמוד תמיד בעיון, אז הוא לא יודע על דברים פשוטים. למה? הוא מנסה את הדברים הכבדים. הדברים הכבדים כוללים את הדברים הפשוטים. ללמוד בעיון הכוונה, עד הגבול היכולת של השכל. זה נקרא לימוד בעיון. כמה שהוא יכול. אז זה לא אומר שהוא לא מבין דברים פשוטים. אלא זה נכון שלפעמים אדם עוסק בפלפולי סרק. זה משהו אחר. זה לא עיון. זה לא אמיתי. כמו שהתלמיד בפורים, בישיבת וולוז'ין, אמר דבר תורה מופלא. וכולם התאמצו להבין, חוץ מהנציב שחייך כל הזמן. למה? כל הגמרות שהוא ציטט, כל הרמב״מים, כל התוספותים לא קיימים. הכל הוא המציא. אבל הם לא היו למדנים, אז הם לא שמו לב. טוב, טוב, פורים. האם אדם צריך ללמוד באמצע האוכל? כתוב, בפרקי אבות.
של כל שולחן שאין בו דברי תורה, זה נקרא זבחי מתים. אז יש מתרצים, רבינו עובדיה מברטנורה שם על פרקי אבות, שזה בסדר ברכת המזון. כי ברכת המזון זה דברי תורה. ודחו את דבריו. מה, המשנה מדברת על אדם שלא מברר ברכת המזון? לומר לו שיברר, זה לא יכול להיות. לכן צריך לומר דברי תורה, אבל לא כתוב כמה דברי תורה וכולו. מתרגלים. אצל הליטאים זה פשוט מאוד. הוא אומר פלפול אסרק לרבו, רבו עושה לו. כלומר, זה לא... זה בגמרא, לא דייקינן כולי איילו שנינה. הספד, הרב ציודה, תיבות ישראל חלק ב', על הגאון מדווינסק, שהרב קוק היה מבקר אצלו. פעם הרב קוק אמר איזה חידוש, אז הוא אמר, לא דייקינן כולי איילו שנינה. פעם אחרת אמר חידוש, אמר, או. אז אדם לומד אצל רבו, מה זה פלפול האמת? מה זה פלפול סרק? ככה הרבנים הליטאים, שאומרים, אבל הרבנים הספרדים אומרים, זה יותר ארוך. טוב, זה לא ביטול תורה. טוב, עד כאן.